יאללה חיים של אמא, נשק וסע, ושלא תחזור לי לבידוד. הורים, מכירים את סרט האימה? ההודעה. יש לי חדשות בשבילכם, קבלו את הכיתה הירוקה. כדי שנוכל לאפשר לילדי היסודי והגנים רצף לימודי ומענה חברתי ורגשי שהם זקוקים לו כל כך, מעכשיו, אם יש ילד מאומת בכיתה או בגן, לא צריך להיבהל. פשוט עושים לילדים בדיקת PCR. התוצאה שלילית? הילדים חוזרים לכיתה. ואז בכל בוקר עושים בדיקת אנטיגן בבית ועליכם לדווח באתר משרד החינוך. וביום השביעי ככתוב, ועשיתם לילדיכם בדיקת PCR נוספת. התוצאה שלילית? חוזרים לשגרה. הורים, כדי שהילדים שלנו יחזרו ללמוד, כמו שצריך, בשגרה נורמלית. לצמצם פערים ולפגוש חברים. עליכם לחתום על טופס הסכמה להשתתפות ילדיכם בכיתה הירוקה. זה באמת בשביל כולנו. שומרים על שגרת לימודים בכמה צעדים. בשביל תלמידי ישראל.